אם אנחנו נתבונן, במה אנחנו, עם מה אנחנו מתקשרים היום? מה ממלא את החיים שלנו, את הזמן שלנו, את החוויה שלנו, את הרגע שלנו? נשים לב, הפלאפון שלנו. אדם שמאבד את הטלפון, אדם ממוצע, שאנחנו אומרים אדם ממוצע, יותר מ-90% מעם ישראל, אדם שיאבד את הפלאפון שלו לשבע דקות. מאחרי 60 שניות שאדם רואה שהוא לא יודע איפה הפלאפון, הוא מתחיל להיכנס למצב חרדתי. כולנו, רובנו ככולנו נמצאים בתוך המצב הזה. אנחנו כל כך קשורים עם הפלאפון, עם כל מה שהפלאפון בעצם נותן, מזין אותנו, מחיה אותנו. הקשר שלנו עם הפלאפון שלנו הוא קשר שאי אפשר לתאר. נלמד מהקשר הזה. בוא נלמד, שכל אחד יתבונן בעצמו. ויראה כמה הוא בעצם צריך את הפלאפון, חי מהפלאפון, מרגיש מהטלפון, חווה מהפלאפון, כל אחד במקום שלו. מה העבודה שלנו? ללמוד מזה איך להתחבר עם ספר תהילים. למעשה, התהילים היום צריך להיות המחליף של הפלאפון. זאת אומרת, פירוש הדבר, שכמו שאדם, כל רגע שיש לו רק אפשרות, הוא מיד בתוך הפלאפון. זה היום אפשר לראות את זה. אדם יושב רגע אחד על הכיסא, החיבור הראשון שלו זה עם הפלאפון. אני רואה לפעמים בעל ואישה יושבים, לפני שהם יוצרים קשר אחד עם השני, קודם כל עם הפלאפון, לראות מה קורה עם הפלאפון. יש הודעות חדשות, יש איזה שיחה חדשה, יש איזה מייל חדש, אולי יש איזה אפליקציה חדשה, כל כולנו בתוך זה. צריך לדעת, אנחנו יכולים ללמוד מזה כמה אנחנו צריכים להיות קשורים עם התהילים. ללכת עם התהילים באופן כזה. יש לך רגע אחד זמן, מזמור תהילים. אתה נוסע בדרך, 4 מזמורי תהילים. טוב גם לדעת מזמורים בעל פה, שיש אדם שלא יכול לקרוא, לשנן את זה בעל פה. להיות מחוברים עם התהילים. העבודה שלנו, ללמוד מעומק ההתקשרות שלנו עם הפלאפון, איך אנחנו יכולים להיות מקושרים עם התהילים, וכל זה, כשברגע שנזכה לזה, ככל שאדם זוכה להתחבר עם התהילים, הוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. התהילים זה סולם, זה דרך, זה צינור שמחבר את הנשמה שלנו עם הקדוש ברוך הוא. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.